היי, קוראים לי גילית, אני בת 21, נולדתי בירושלים. אימא שלי נולדה בפולין ב-1955 ועלתה לארץ ב-1957, כשהייתה בת שנתיים. אבא שלי לעומת זאת הוא דור 12 בירושלים, מתקופת המנדט עוד. סבא רבא שלי היה מפקד במשטרה האנגלית, והוא ליווה את הרצל כשהוא בא לכאן לביקור בירושלים ב-1907. בשנה וחצי האחרונות אני עובדת בחנות בגדי מעצבים במרכז ירושלים. התכנון שלי זה לפתוח חנות בגדי מעצבים משלי בירושלים. אני מקווה בשנה הקרובה. וחוץ מזה, אני מאוד מתעסקת באופנה. אני אוהבת אופנה מכל העולם, אבל יש משהו באופנה ישראלית שתמיד יגע לי בלב. המסר שלי כישראלית לעולם זה שלא משנה איפה הייתי ואיפה טיילתי ובאיזה מדינה נשארתי ואהבתי, בסופו של דבר אני בטוחה שאת הבית שלי אני אבנה בישראל, בירושלים, כי כאן אני רוצה לגדל באמת את הילדים שלי. זה המקום הכי בית שיכול להיות.